פסוק דף במדלת עמוד א', אומרת הגמרא, אומר לי אביי אלי רובה, מי שני לולב דבדין אלי שיבו זכר למקדוש, ומי שני הרבד אלו יבדין אלו שיבו זכר למקדוש. כפי שלמדנו במשנה לאל בדף מ"א עמוד א', מצוות נטילת לולב נוהגת בבית המקדש במשך כל שבעת ימי חג הסוכות. כמו שכתוב בתורה, הוסמכתם לפני השם אלוהיכם שבע סיומים. לפני השם אלוהיכם שבע סיומים. אבל בגבולים, במקומות שחוץ לבית המקדש, מצוות נטילת לולב נוהגת מדאורייתא רק ביום הראשון בלבד. כמו שכתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ אודור, כפויס תמורים. בכל זאת למדנו, מי שחרב בית המקדש, התקין רבי יוחנן בן זכאי, שיהיה לולב נוהג במשך כל שבעת ימי החג, בכל מקום, זכר למקדוש. ועל כך שואלת הגמרא, מי שני לולב דבדין אלי זכר למקדוש? דהיינו, שתיקן רבי יוחנן בן זכאי שיתלו לולב במשך כל שבעת ימי החג. בכל מקום, זכר למה שהיו נוטלים לולב בבית המקדש במשך שבעת ימי החג, ואילו לגבי הרבה לא מצאנו שחזל תקנו ש... יקיימו מצוות הרבה במשך ימי החג. במשך שבעת ימי החג זכר למקדוש. אומר לי, אויל ואדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב. את מצוות הרבה אדם מקיים בנטילת הערבה שאגודה בלולב. בבקשה הגמרא, אומר לי, ההוא משום לולב הוא דקוביד לי. לא ניכר שהוא נוטל את הערבה הזאת. לשם מצווה סרובה, כי הערבה הזאת מקיימים בה את מצווה סנטילס דלת מינים. וכי תאים בדקו מגבלי ועוד ארמה מגבלי, וכי תאמר שהוא מגביע את זה פעמיים, אגבה אחת לשם מצווה סנטילס דלת מינים, ואגבה השנייה לשם מצוות הערבה, ואומייסים בכל יום דלו יקב דין אנוכי, לא מגביעים פעמיים. מתרצת הגמרא אומר רב זביד משווי דרו, ולולב דוירי סעב דינן שבעה זכר למקדוש. לולב שבבית המקדש הוא נהג מדוירי סעב במשך שבעת ימי חג הסוכות, לאחר חורבן בית המקדש, התקין רבי יוחנן בן זכאי, שיתלו לולב במשך שבעת ימי החג זכר למקדוש. אבל ערבה, שגם נטילת הערבה בבית המקדש הייתה רק מדרבונון, לא יבדין אלי שבעה זכר למקדש. מקשה הגמרא, הערבה בבית המקדש, וכי חיובה הוא רק מדרבונון, הרי למען, אילי מלאבו שאול, או אומר ערבי נחל כסיב, ערבי לשון רבים, שתיים, אחת ללולה ואחת למקדש. אז הנה רואים שהוא דורש שמהתורה, צריך לקיים מצווס ארובו בבית המקדש. אילה רבונון, אילך סגמירי, לא הלוך למוישה מסיני. דומר, אבס יאמר רבי יוחנן משום רב דחון יאיש ביקת בית חורתן 10 נטיעות. מהתורה צריך לשבות בעבודת הארץ לא רק בשנה השביעית, אלא גם 30 יום קודם לכן. הלוך למוישה מסיני שנטיעות, דהיינו אילנות צעירים, מותר לחרוש עבורם ביצה, 10 אילנות בביצה, מותר לחרוש עבורם 30 יום קודם שנת השמיטה את כל אותה ביצה. הלוך למוישה מסיני. ערבה, מצוות ערבה, ניסוך המים בחג. שלושת הדברים הללו הלוך למוישה מסיני. הנה רואים שזה דרייסה. אל אומר רב זביד משמי דרוב אלו לב דייס לעיקר מהתורה בגבולין. עבדין אלי שבעה זכר למקדוש. לולב מהתורה צריך ליטול בגבולים יום אחד, ולקחתם לכם ביום הראשון. מכיוון שיש חיוב מהתורה ליטול דלת מינים בגבולים, משחרב בית המקדש התקין רבי יוחנן בן זכאי שיתלו 7 ימים זכר למקדוש. הרבה דלייס לעיקר מן התורה בגבולין, מצוות הרבה היא רק בבית המקדש. משחרב בית המקדש לא יבדין אין שיבו זכר למקדוש. יום אחד כן. הר"ן מסביר למה בלולב לא מספיק זכר למקדוש רק יום אחד. אומר הר"ן, כי יום אחד בכל מקרה זה מהתורה. אז אין כאן זכר למקדוש. ממשיכה הגמרא ואומרת, אומר יש לו כשכוהנים בעלי מומים.
נכנסים בין האולם ולמזבח כדי לצאת בערבה, כדי לקיים מצווה סרובו, כדי להקיף את המזבח בערבה, הם נכנסים בין האולם ולמזבח, אף על פי שכהנים בעלי מומים אסורים להיכנס שם. כך כתוב במשנה בקהילים, מובא כאן בתוספות בדיבור המסחיל כהנים, פרק ה' בקהילים, משנה ט', כתוב, בין העולם ולמזבח מקודש עימנו, שאין בעלי מומים ופורי ראש, נכנסים לשם. מה האיסור? לפי תוספות דיבור המסחיל, אומר, האיסור הוא מדרבנן. ולכן, כדי לקיים מצווה הרובה, חזל לא העמידו את דבריהם. הרמב״ם בספר המצווס לא יססס סמכתת לומד שהאיסור לבעלי מומי להיכנס בין העולם ולמזבח הוא איסור מדוי רייסה. מסביר המגילס אסתר שלפי שיטת הרמב״ם לכן כהנים בעלי מומי מותרים להיכנס בין העולם ולמזבח לצורך מצוות הרבה משום אסת דוי חל לא יססס. אומרת הגמרא, אומר לי רבי יוחנן, מי אמורו? מי אמר לך שיש חיוב לקיים מצווה סרובו? עד כדי כך שזה דוחה את איסור הכניסה של בעלי מומים בין העולם ולמזבח. כשהגמרא מי אמורו או אי הוא אמר? דומר רבה סיימר רבי יוחנן משום רב נחוני יש ביקת בית חורתן 10 נטיות הרבה וניסוך המים הלכה למשה מסיני. הנה, הוא עצמו אמר שזה דוי רייסה. אלא מי אמורו בנטילו דילמה בזקיפו. מסביר רשי, מי אמורו בנטילו ותהיה חובת כהנים. דהיינו, אם אנחנו אומרים שמצוות הרבה היא בנטילה, היא מצווה שמוטלת על כל יוחיד ויוחיד, על כל כהן וכהן. דילמה בזקיפו, לזקוף את הערבות סביב המזבח, ואם המצווה היא בזקיפה, אומר רשי, כהן אחד זוקפה על ידי הכל, ואין חובה על כולם. מי אמור בבעלי מומים דילמה בתמימים. מסברים תוספות בדיבור המסחיל עומר. מי אמור בבעלי מומים דילמה אין הלכה למשה מסיני, אלא בתמימים הרועים לעבודה, כמו שאין הלכה למשה מסיני בזרים, אלא בכהנים. אולי הלכה למשה מסיני נאמרה רק על תמימים, לא על בעלי מומים. בעלי מומים, אולי הם כמו זרים, כמו שאין הלכה למשה מסיני, בזרים גם בין בבעלי מומים. איתמר רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי, אחד אומר הרבה יסוד נביאים, תקנה גמורה מדברי נביאים. אחד אומר הרבה מנהג נביאים, הם מנהיגו את העם. לקיים מצווה סרובה, אבל לא תקנה. הריטב"א אומר שהם נהגו בעצמם והעם נמשכו אחריהם. מה נפקימין אם זה תקנת נביאים או מנהג נביאים? אומר רש"י, נפקימין דלוי בוי ברוכה. אם זה מנהג לא צריך לברך. אומרת הגמרא תסתיים דרבי יוחנן דאמר יסוד נביאים. דאמר גם בבואו אמר רבי יוחנן הרבה יסוד נביאים הוא. תסתיים. אומר לרב זירא לרב בבואו מי אומר רבי יוחנן אוכי. שמה? ש... הרבה יסוד נביאים, הרי, אומר רבי יוחנן משום רב נחוני, יש ביקת בית חורתן 10 נטיות הרבה ניסוך המים, הלכה למשה מסיני, מדוי רייסה, לא יסוד נביאים, אשתו עמם כשוחדה, הוא לא ידע מה להשיב לו, ואומר שכחו וחזרו ויזדום, באמת, מצוות הרבה ילוך למשה מסיני, אבל שכחו, זה נשתכח, והנביאים חזרו ויזדו אותם, חזרו ויזדום על פי הדיבור, אומר רשי. מה שכבר היה, מה שכבר ניתן הלכה למשה מסיני. ומיומר רבי יוחנן אוכי. ומיומר רבי יוחנן. שמצוות ערבה נשתכחה מבני בבל. שכחו בגלות בבל. הרי ואומר רבי יוחנן דלחוין. אמרי דלהויני, רבי יוחנן אמר לבני ארץ ישראל, בהתחלה חשבתי שהתורה דלחוין. אחרי שראיתי את רב כהנה, שהוא עלה מבבל, ראיתי את חריפותו, אז אני אומר דלהוין, התורה שם בבבל. אז איך אפשר לומר שהתורה נשתכחה מהם? התורה היא שם.
לא יקשי, אומרת הגמרא, כאן במקדש, כאן בגבולין. במקדש הלוך למוישה מסיני, בגבולין יסויד נביאים. ממשיכה הגמרא ואומרת, אומר רבה, מי הרבה צריכה שיעור? הרבה שבמקדש והרבה שבגבולין צריכה שיעור. צריך שיהיה בערבה שמקיימים בה את המצווה שיעור. הגמרא לכמון תסביר מהו השיעור. הלכה נוספת, ואינה ניטלת אלא בפני עצמה לקיום מצוות ערבה, צריך ליטול את הערבה בפני עצמה, ללא דברים נוספים. אומר הראש בסימן א', לא הכוונה שלא יחזיק ביד דברים נוספים. הכוונה שהערבה לא תהיה אגודה עם מינים נוספים. אבל מותר לו להחזיק ביד דברים נוספים. ואין אדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב. צריך ערבה נפרדת לקיום מצוות ערבה. מקשה הגמרא, כיוון דאמר מר אינה ניטלת, אלא בפני עצמה, ללא דברים אחרים. פשיטא דאין אדם יוצא בערבה שבלולב. הרי הערבה שבלולב אגודה עם הלולב. והרי צריך ליטול את הערבה בפני עצמה ולא לאגוד את הדברים אחרים. אומרת הגמרא, מה עוד יסיימה אני מלאכת אלוהי אגבי ועודר אגבי. אבל אגבי ועודר אגבי, אם הוא הגביע את הערבה פעם שנייה, הייתי חושב שאף על פי שהיא אגודה עם שאר המינים, הוא יצא בה ויקיים בזה מצווה סנטילה סרובו. כי הנה, באגבה השנייה מוכח שהיא לצוירך מצווה סרובו. קומה שמלון, שבכל זאת, כיוון שהיא אגודה עם הלולב, לא יוצאים בה ידי חובה גם אם הוא מגביע אותה פעם שנייה. ורב חיסדא אומר, ויצוק אדם יוצא ידי חובתו בערבה שבלולב. אומר הראש, רק כאשר הוא יגביע פעם שנייה. הפעם השנייה היא לשם מצווה סרובו, ואז הוא יוצא באף על פי שהיא אגודה עם הלולב. וכמה שיעורו? אומר רב נחמן, ג' בדי עלין לחין. המערם על תוספות דיבו המסכין שלו ישו לומד בדעת רשי שצריך שיהיה שלושה בדי אלים שבהם יהיה אלים לכל אורך הבד. ברשי על הריף וכן ברן לא צריך כל כך הרבה, לא צריך שיהיו אלים לכל אורך הבדים, מספיק שיהיו שלושה אלים לחים בכל בד. ורב ששס אומר אפילו עלה אחד ובד אחד. עלה אחד ובד אחד סלקדאי תוך. עלה אחד בלבד, הרי זה לא ניכר אומר רשי. אלא אם אפילו עלה אחד בבד אחד. אומר אייבו, אייבו היה אביו של רב אומר רשי. אבי קויים נקמד רב לזר בר צודוק ואייסה הוא גברי הרוב וקמי. שוקיל, נטל ממנו רב לזר בר צודוק את הערבה חובית חובית, נעיניה ולא יבורך. כוסובר מנהג נביאים ובל מנהג לא מברכים. אייבו וחזקיה בני בר תדר רב. אייבו וחזקיה בני ביתו של רב. הנינים של אייבו שהוזכר במעשה הקודם. אייסו הרוב עולה כמי דר רב. חובית חובית נעיניה ולא יבורך. כוסובר מנהג נביאים הוא. הרמב"ם פרק ז' מלכו יסלו לו ולוכה. חף ב' אומר הרמב"ם. שצריך לחבוט את הערבה על גבי כלי או על גבי קרקע. הרמו, בסימן תופריש סמך דלד, סעיף דלד, פוסק שקודם כל צריך ליטול את הלולב, ליטול את הערבה ואחר כך לחבוט אותה. אומר אייב הוא אבי קויים נקמי דרב לזר בר צודויק, עושה לקמי ההוא גברי. בא לפניו אדם אחד ואמר לו, קריה איסלה, קריוסה איסלי, יש לי כפרים ויושביהם, כפרים ויושביהם שייכים לי. קרמה יאיסלי, יש לי קרמים, זייסה יאיסלי, יש לי מטעים של זיתים. ועושו בני קריסה, באים בני הכפרים ומקשקשין בקרמיו, עודרים את הקרמים בשביעית. ואויכלים בזייסיו, בשכר חפירת הקרמים, הם אוכלים את הזיתים, אורך או לא אורך, טוב לעשות כך או לא, אומר לי לא אורך, למה? כי אתה פורע את שכרה מפירות שביעית, פירות שביעית נתונים לאוכלו ולא לסחורו,
הגמרא בהמשך תסביר איך הקשקוש עצמו מותר, איך ההידור מותר. אבי קושובי כלי ואוזיל, הוא עזב אותו, אותו יהודי, את רב לזר בר צודויק. אומר, אמר רב לזר בר צודויק, כדווי סידיירי בערי הדום ממשנין, אני גר בארץ הזאת 40 שנה, ולא חמייסי, לא ראיתי בר איניש מהלך באורחון דטקנון כדין, לא ראיתי אדם הולך בדרך ישרה כמו היהודי הזה. מה הוא רצה לומר רב לזר בר צודוק? שלא תחשבו שהוא עזב אותי, כי הוא כועס על מה שאמרתי לו, לא יאוריך. לא זאת הסיבה. מה הסיבה? מסביר האוך לנר? ככה מסביר האוך לנר. אולי הסיבה היא כי הוא רוצה מהר לבטל את שכרם, לא לעבור איסור. הנה והראיה, עוד דר אוסי. הוא בא שוב לפניי, לפני רב לזר בר צודוק, ואומר, מה אם יעבד, איך אני אעשה? אומר לי, אף כרזה יסייע לך שוחיו, תפקיר את הזיתים לעניים, ותן פריטיו לקשקוש קרמם, ותשלם פרוטות מכיסך לעודרי הגפנים. מה זה אף כרזה יסייע לך שוחיו? ההפקר של השביעי צריך להיות בין לעניים, בין לעשירים, הרשש עומד על כך. וקשקוש המישורי, איך מותר להדור בשביעית ואותניה? והשמיעית תשמטנה ונטשתה תשמטנה מלקשקש ונטשתה מלסכל. אומר אבוק וברחום את רי קשקוש אבה, חד סטו מפילה, צריך לחסות את השורשים שהם מגולים, וחד עברו יעילונה, לנקוב האפר שעל השורשים אומר רשי ולהזיזו שיערך. סטו מפילה שורי, כי זה מניעת הפסד, ועברו יעילונה אוסור, כי הוא משביח את העילנות. אומר רייב ומשום רב לזר בר צודק, אל ילך אדם בערבי שבתות יותר מג' פרסאות. למה? כדי שהוא יוכל להכין סעודות שבת. אומר רב קניו לאמורון, אלא לבייסה, כאשר הוא הולך לביתו. אומר רשי, והם אינם יודעים שיבוא היום, בני הבית לא מתכוננים שהוא יבוא, לא מכינים לו אוכל, והוא כועס עליהם, הוא בא הביתה ואין לו אוכל. אבל להושפיזה, אם הוא הולך למקום שהוא לן בפני עצמו, אז יש לו ביד אוכל, הוא לא סומך על בני הבית. לאיסלון בו, אין בזה בעיה. המי דנו כי צומך, והיא כדם אמר אף כאן אלוהים ניצחו אלא אפילו לבייסה גם אסור. אומר אף כאן, אפילו לבייסה גם מותר. למה? דמה שמוצא עם מעט עם רב שלו, אפילו לבייסה לא יעלך, אומר רשי, אפילו לבייסה הוא לא יעלך. וכל שכן להושפיזה, שלא ימצא כלום. דהיינו, לא רק לביתו, אלא כל שכן להושפיזה, מסביר רשי. אומר אפקדה בדידי אבי עובד, ואפילו קסה דארסנה, לא יעשכך. מצווה סלולוב קיצתו ניתן נקמי דרב נחמן סודרין על גג ההצטבה. סודרים את הדלת מינים על גב ההצטבה, אומר לי, בכלי יבשן הוא צריך, החמה מייבשת אותם על הגג. אלוהים מעל גב ההצטבה, על גבי ספסלים. אומר רח ואומר רב יהודה, אומר רבי יהודה, הרבית סטיו כפול היה סטיו לפנים מסטיו. דהיינו, היה שם ספסלים פנימיים וספסלים חיצוניים.